תכירו את שיר הרפז. מיד נגיע גם לשם המשפחה המעניין שלה, אבל עוד לפני זה... חזרת ממש עכשיו מסין. כן, ביום חמישי. ואספת שם תרומות עבור המשפחות שנפגעו בפיגוע בבית הכנסת בהר נוף, ובכלל, נכון? כן, זה לא היה רעיון שלי. זה נשמע תרומות, סין, כן. אנחנו רגילים לתרומות במקומות אחרים לפעמים. זה היה רעיון של הקהילה שעבדתי איתה, קהילה נוצרית. נוצרים תומכי ישראל? כן, נוצרים שמאוד מאמינים בישראל, מאמינים שמדינת ישראל, שהשפה העברית הם נס, זה ממש המילים שהם השתמשו בהם. באשר לתרומות... על זה אנחנו מסכימים. כן. פגשתי אותם בעצם במפגש שהם ארגנו כדי להכיר ישראלים. מתקשרים פה למישהו, מה זה? אלינו? אלייך? לא, לטלפון של ה... טלפון של ההפקה, אוקיי. אוקיי, הכרתי אותם במפגש שכל המטרה שלו הייתה לפגוש ישראלים. הם לומדים עברית בערך 6 שנים כבר. חלקם מדברים ממש טוב, חלקם יודעים עברית, אבל למה להם ללמוד עברית? מה יש להם לעשות? אני יכולה להבין למה ישראלים ילמדו סינית, אבל למה שסינים ילמדו עברית? כבר עכשיו הכלכלה הגדולה בעולם. נכון. הסיבה המקורית היא כדי לקרוא את התנ"ך. מאוד חשוב להם לקרוא את התנ"ך בשפת המקור. חלקם שייכים למיעוטים נוצרים והם רוצים לתרגם את התנ"ך לשפה של המיעוט שלהם. בואי נראה רגע שיר שלימדת אותם, שיר. לימדת אותם את השיר גשר צר מאוד. סינים שרים בעברית. גשר צר מאוד, בוא נראה. גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, כל העולם כולו, גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, והעיקר, לא לפחד. את יודעת לשיר גם את זה בסינית? גשר צר מאוד? חלק מהשירים לימדו אותי, את השיר הזה ספציפית אני לימדתי אותם. ואת מלמדת אותם גם על ישראל, על הציונות, על... אני מלמדת אותם מה שהם שואלים. הם כולם בוחרים לעצמם שמות בעברית. ראיתם פה את ליאת ואת הדסה, את יעקב ואת יניב. למורה שלהם קוראים אמיתי. כמה הם הנוצרים הסינים אוהבי ישראל? אפשר לבנות עליהם? לא, לצערי לא. נגיד מתוך מיליארד ו-200 מיליון סינים. קיבלתי הערכה של באזור בין 80 ל-100 מיליון נוצרים בסין. ובסין יש איזושהי אהבה מאוד גדולה לישראל. זאת אומרת שהם שמעו אותי, כל סיני שאל אותי מאיפה אני מגיעה, ושסוף סוף הצלחתי להגיד את המילה ישראל, שלא נשמעת בכלל כמו ישראל. איך אומרים ישראל בסינית? ישראליה. אני יודע להגיד ניש צ'ונגוארן מה, שזה אני ישראלי. יפה. לא, סליחה, זה אני סיני. דומה. לא יודע, אני צריך לחזור למי שלימד אותי. ועכשיו בעצם את מחפשת מישהו שיחליף אותך שם? אני מחפשת לא רק מורה שיחליף אותי, בעצם אין להם הרבה כסף, זו תהיה עבודה מאוד התנדבותית. אבל כל עזרה יכולה להיות טובה, הם יכולים לקבל עזרה גם דרך סרטים. סרטי ילדים שהחבר המקסים שלי הצליח להגניב אליי לסין, כי אין יוטיוב. אני מחפשת ספרי ילדים וחומרי לימוד, כי אני לא מורה מקצועית. אז בעצם כל עצה, כל דרך, אפילו שיחות סקייפ שיעזרו להם לתרגל, יכולות להיות דבר מדהים מבחינתם. מתכננת לחזור לשם? בעתיד, אני מאוד מקווה, בעתיד יכול להיות שאני ארצה ללמוד שם שנה או להמשיך לעבוד איתם, בכל מקרה אני אמשיך לשמור איתם על קשר. סיפרת לסינים מי את ומה שם המשפחה המעניין שלך? שם המשפחה המעניין שלך. או שהם לא שמעו על הסיפור הזה. זה לא עניין אותם יותר מדי. כן. זה לא חשוב להם. צריך לספר שאת הבת של בועז הרפז, אבי פרשת הרפז. אבי פרשת. מה שלמה בימים האלה? טוב. הוא מאושר לראות אותי עושה את כל הדברים המעניינים האלה. כן. הוא ישמח כמובן לדבר איתכם, אני בטוחה. כן? הלוואי, אני לא בטוח. בינתיים הוא מתמקד בי. כן. היה חשוב לו שאני אצליח באמת להביא את כל הדברים האלה לידיעה של הציבור, שאני אצליח לקדם את העניין הזה. כן. הוא עושה עבודה מאוד רצינית בשביל לעזור לי עם העניין הזה. ואיך אפשר ליצור איתך קשר, מי שרוצה? בכתובת המייל שלי. אנחנו נכתוב אותה בפייסבוק שלנו פה. בפייסבוק אפשר למצוא אותה בפייסבוק של התוכנית של אורלי וגיא, אנחנו נשים את הפייסבוק, את כתובת המייל שלך, וניתן יהיה ליצור איתך קשר. רק התרומה שהם הצליחו לתת, מעל 13,000 שקל. למשפחות. לטובת המשפחות, וכולל... שזה יפה. כן, וכולל מתנות. מסין? כן. אוקיי. תודה רבה, שיר הרפז.